רבותיי, נמשיך בהשתפכות הנפש, קצת יום שני, לימוד חסידות. בעזרת השם למדנו קצת דרך השם לרמח"ל, עברנו לברסלב, נהיה כמה חודשים בלימוד של ברסלב, אחרי זה נעבור לצדקת הצדיק של רבי צדוק. בעזרת השם, זכות הלימוד להצלחת חיילי צה"ל היקרים, הנפלאים, המתוקים, היקרים מדבש, אין כמותם בעולם, חיילים שממש מוסרים את נפשם, גיבורי חיל. אל תירא ישראל כגור אריה היה אותה, זה ממש ככה, עם ישראל זה גור אריה. רואים את זה בכל המלחמות, את העוצמה שיש לנו, ברוך השם, תודה להם. טוב, סעיף ה' נ"ט, השתפכות הנפש. כל הספר הזה, כשמו כן, השתפכות הנפש, זה אחד היסודות שרבי נחמן ייסד לתלמידיו אחריו, לוקחים אותו, שפוך את הנפש להשם, דבר עם השם. לכאורה זה לא חידוש, לכאורה כל הזמן אמרו את זה, כל גדולי ישראל. בדורות הקודמים, כל הזמן היו אנשים מדברים עם השם בתפילה להשם, ובתנ"ך אתה רואה שדוד המלך, כל ספר תהילים זה תפילות שלו להשם, השם, הציל לנפשי, תגאל אותי, תציל אותי, תיקח אותי. נכון, זה לא חידוש. ורבי נחמן בדורות האחרונים, ב-200 שנה האחרונים, הוא לקח את זה כדגל, ואמר, דבר עם השם בשפה שלך, מילים שלך. לא את הטקסט הקבוע של התפילה, שעליו יש עיכובים ומעכבים והרגל ושגרה, דבר עם השם יתברך. איזה מלך עליון רם ונישא, איך אני אדבר איתו כמו דבר איש אל רעהו? כן, דבר איתו, זה רצון השם. דבר איתו כמו בן שמדבר אל אבא, כמו עבד שמדבר אל אדון, וכמו אדם שמדבר לחבר שרוצה את עזרתו. דבר לפני השם. הוא אבא, הוא אלוקים, הוא שופט כל הארץ, הוא דיין, הוא גם אביך, והוא גם אוהב אותך ורוצה לעזור לך, ואוהב את התפילות שלך. לכן תרבה לדבר איתו. הדיבור עם השם, מה עושה לנו? קודם כל זה עוזר לך, כי התפילות פועלות, מפעילות כוח בשמיים. אבל זה גם כל הזמן מחדיר לך לתודעה שהשם נמצא איתי, השם קרוב אליי. השם הוא מציאות שהוא שומע אותי, הוא לידי, אני חי איתו, אני נמצא איתו. זה מאוד מאוד מרים את האדם למדרגה רוחנית גבוהה. וזה העזרה הכי גדולה, כי כשאתה במדרגה רוחנית כזאת, ממילא הקדוש ברוך הוא יש סייעתא דשמיא גדולה לך. ממילא התפילות יותר מתקבלות, המעלה יותר פועלת, כי אתה חי עם השם. לעומת זאת, יכול להיות בן אדם דתי, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, אדם דתי, אפילו לומד בישיבה, לומד תורה, שלא חושב על השם. בשבילו הקדוש ברוך הוא זה משהו גבוה, עליון, אבל הוא לא מרגיש אותו כל הזמן ביום יום. הוא איפשהו שם למעלה, הוא לא מרגיש אותו. אז רבי נחמן נותן לך עצה, איך תרגיש אותו? דבר איתו. וגם תראה, שאתה מתפלל, אתה תראה תוצאות. זה צריך להגיד, שמתפללים, יש תוצאות בשטח. לא מתנים חס וחלילה תנאים לקדוש ברוך הוא. הכל בגדר מתנת חינם, אבל יש תוצאות. התפילות פועלות במציאות. ואם זה לא פועל, הוא לא חייב לי כלום. תודה לאל, לא פועל. אבל הרבה פעמים זה כן פועל. סעיף 1. ועוד שמעתי בשמו, שאמר לעניין מעלת השיחה בינו לבין קונו, כי על התפילות והתחינות הבקשות הסדורות מכבר בסידורים, כבר יודעים מהם כל המחבלים והמקטרגים, יש בהשתפכות הנפש, עמוד נ"ט. המקטרגים מכירים את התפילות הקבועות. יש כוח רוחני שבא לעצור את התפילות, אז הוא מכיר את זה. והם עורבים על הדרכים של אלו התפילות, על הכוונה של האדם, על השיגה. מחמת שיודעים הם מכבר, כמו למשל על דרך כבושה, דרך סלולה, שידוע מפורסם לכל, שם עורבים, רוצחים וגזלנים תמיד, מחמת שיודעים שדרך זה עוברים אנשים. אבל כשהולכים בנתיב חדש, בדרך חדש, שלא נודע עדיין, שם אין יודעים לערוב כלל. כמו כן העניין שלנו, כי שיחה שמדבר אדם מעצמו, בינו לבין קונו, היא דרך חדש ותפילה חדשה, שהאדם אומרה מליבו מחדש. על כן אינם מקטרגים מצויים כל כך לערוב שם. ואף על פי כן הזהיר אותנו מאוד, גם על אמירת שאר התחינות הבקשות הרגילות, כמובן בדברנו כמה פעמים. זאת אומרת, זה לא במקום זה. תשמע, אני רק אתבודד, אדבר עם השם ולא אתפלל. לא. גם את התחינות הקבועות, בסידורים, בסדרי בקשות. אבל תוסיף משלך בקשות, תחינות, ריצויים לפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שמח בתפילות הללו. בכמה וכמה מקומות רבי נחמן אומר שזו העצה הכי מרכזית שלו. זה הנושא של ההתבודדות. וזה מה
יותר טוב מכל הסיגופים והתעניות, זה ההתבודדות שאדם רגיל להיות מול השם, להרגיש את השם, לבקש מהשם, להתבטל מול השם. זה העצה הכי פשוטה הזאת לדבר עם השם. מה הוא אומר פה למקדרגים? לא הבנתי, מה זה קשור? התפילות הקבועות, יש עליהם מקדרגים. ושאני מדבר עם השם אין מקדרגים? פחות. כן, זה דרך חדשה, לא ידוע להם. אבל גם התפילה בעצם היא דיבור עם השם. מה? גם התפילה בעצם היא דיבור עם השם. היא דיבור עם השם, אבל זו דרך שהיא כבר ידועה למקטרגים. מה, אז אם אני מבקש בקשות שאני רק בהתבוללות איתו, זה לא... יש לזה כאילו יותר כוח להתקבל? ככה יוצא? מצד אחד, יש לזה פחות כוח. למה? כי לא חז"ל תקנו את התפילה הזאת. ומה שחז"ל מתקנים זה כוח גדול מאוד בשמיים. זה גם לא מניין, לא ציבור. בסדר. מצד שני, יש על זה יותר קטרוגים, יש על זה יותר מניעות. יש על זה יותר כוחות רוחניים שרוצים לעצור את זה. תסתכל, אתה יודע, בוא נבדוק. אתה מתפלל בבית כנסת, אתה עושה התבודדות. בבית כנסת כמה פעמים באות מחשבות רעות בראש. וכמה פעמים בא לך בהתבודדות. בהתבודדות לא בא לך כל כך, כי אתה מדבר שם דברים חדשים כל הזמן. אתה אומר השם, וגם דברים שכואבים לך אתה מדבר בהתבודדות. השם יתברך. שמע, תעזור לי במצב הזה, תראה פה, כאן, תודה לך על זה. יותר הכוונה נמצאת שם. בתפילות הרגילות, מתפלל, השגרה עושה את שלה, ההרגל עושה את שלו, המחשבות עושות את שלהם, זה... יש מושג כזה בבית השטן. כן, נכון. אני אומר, אבל גם מרגישים את זה. מורגש. בטח. אולי זה בגלל ההרגל, יכול להיות. זה גם חלק מהעניין של השביל הידוע, ההרגל הזה. שכואב לך משהו בלב, אתה בא לקדוש ברוך הוא ומתבודד איתו, אתה בשיא הכוונה, אתה מרגיש, אתה נשען עליו ממש עכשיו, שאתה בעת צרה, או כואב לך משהו, חסר משהו, אתה ממש נשען על השם, אתה ממש מרגיש, השם יתברך, תעזור לי, זה בידך, תתן לי, בבקשה, הכל לבקש מתנת חינם, לא מגיע לי. לא מגיע לי כלום, אבל מתנת חינם, אבל אתה מרגיש שם את השם יתברך. ואני אומר שוב פעם, גם רואים תוצאות. לבדוק ולראות. רק שבן אדם בצער, או כאילו גם דוגמה... לא, כל הזמן, אבל שזה בצער זה יותר בולט. שאתה צריך מה לעשות שכואב לנו, או שצריכים משהו, כוונות אחרות. הלב אחרת. כי מצד אחד אני יכול לחשוב, כאילו אם אני כל הזמן אומר, תעזור לי, זה כזה, אני מאוד אנוכי כזה. רגע, מה קרה אם, לא יודע, לשבח, להגיד תודה, או... בוודאי. לשאול לאחרים, משהו כזה. כן, בוודאי. חייב בהתבודדות לעשות את כל המהלכים, לשבח מכל הלב. להתפלל על אחרים מכל הלב. וחשוב מאוד גם הנקודות שכואבים לי. או שכואבים לי, או שלא כואבים לי, אני רוצה אותם, שמפריעים לי. לא להיות אגואיסטים, כאילו, רק על עצמי, אבל אתה ביחד, גם לשבח את בורא העולם. גם עבודת השבח, זה משהו מאוד חשוב. בתפילה, באדם, לשבח ולהודות לקדוש ברוך הוא, הכרת הטוב, זה משהו מאוד יסודי. לפעמים בן אדם לא מסתכל כמה טוב השם נתן לו. הוא לא בודק, הוא לא רואה את זה. הוא לא מבין כמה טוב השם נתן לו. שהוא בריא, שהוא חושב, שהוא יהודי. מה זה יהודי? איזה עולם הבא יש ליהודי, זה קרבת השם. שיש לו עבודה, שיש לו, הוא לא מבין כמה טוב השם נתן לו. צריך להסתכל, להתבונן על זה, כמה טוב, ולשבח על זה את השם. ההתבודדות באופן עקרוני, רבי נחמן כותב כאן, היא מתחילה ככה. שבח, שבח את השם, בקשה, ולסיים עוד פעם בהודעה. אבל אפשר גם לא ככה, אפשר סתם לזרום. אז אפילו הוא גם מגדיר, אפילו עם כאילו, דבר חופשי, יש גם הגדרות שלו. גם הגדרות, שיש שבח, ששבח את השם על דברים, בקשה, והודעה, כמו תפילת 18, אותו עיקרון. שבח, אבל צריך לפתוח בשבח להודות להשם, ולשמוח, ממש יש הרבה דברים להודות להשם יתברך עליהם. היום במצב שלנו, בורא העולם, כמה אתה שומר עלינו, כמה טילים נופלים, ואיך אתה עושה ניסים ונפלאות, ברוך השם. באשקלון, ואז מה זה נס? היום? כן, אני ראיתי את נפל מה הבן על באופקים. בית ספר באשקלון. נו. כן, חצר בית ספר.
כן, וזה בית ספר שישנו שם, זה היה חדר בקרה של הצבא, של חיילים. מה אתה אומר? וואי וואי. ונפל ליד. חצר? ולא מה קרה? לא על המבנה, כלום, לא התפוצץ. מתאים? מדהים, מדהים, כמה... אחרי המלחמות הללו, אפשר לעשות, עושים, ממש עושים. סרטון מהניסים עושים, גם בפרפון עושים. ישנו בבית ספר, נראה שלא אומרים את זה. אם היה קורה שם משהו, מה היה קורה? וואי, וואי, המלחמה הייתה נגמרת כבר אז. ממש היו עוצרים אותה באמצע. מה? מלחמה הקודמת בעד, היה שם איזה בבית ספר ממולכד. שישנו שם איזה 130, 150 דקה, ממש מלא מלא חיילים, ובסוף היה איך לעשות להשתין, והוא מגלה שם שהכל ממולכד, ופשוט לא היה צריך ללחוץ, לא לחצו על זה. המחבל כאן חטף איזה, הקדוש ברוך הוא הביא לו איזה התקף לב, ולא לחץ על הכפתור הזה. כל הזמן ניסים להודות להשם על זה. הבעיה שלו לא מזכירים את זה בכלל. ולהתפלל להשם, לא, דווקא יש לציין שדי... אתה שומע את הכתבים, אתה שומע את הקצינים. שמעתי דוגמה כמה כתבים. שומע את הקצינים הראשיים. שמעתי כמה כתבים שכאילו אומרים, נס, תודה לאל, ברוך השם, נס. שמעתי משהו שנכנס... באיזה תקשורת? נכנס ערוץ 10, ערוץ 2, אני שמעתי זה נכנס, אני אומר לך. וקצינים של צה"ל. לא, שמעתי כמה קצינים בכירים. שמע, אני אומר לך... אנחנו מצליחים, רואים את התוצאות. צה"ל זה, לא, אפשר להגיד, שום מילה, אבל אתה לא שומע שום מילה. צריך להגיד, יש לנו כוח ועוצמה, אבל רק להגיד, ברוך השם, שהשם עוזר לנו, ואנחנו מצליחים, ומפוצצים וזה, אבל ברוך השם. תראה, המלחמה הקודמת, הופכת לצוקה, דווקא יש לציין. אתה יודע מה? לא יודע, אני לא הרגשתי מספיק. תלוי מי שואל אותם. בהופכת לצוקה, יש דיסק שמפורסם, שכנראה אחד הקצינים, שהוא היה קצין דתי, עשה על זה סרטון, והוא שאל, אומר עם רמקול, כאילו שואל את המפקדים, כמה קצינים בכירים שם, גם מפקד החטיבה של גבעתי נראה לי, שזה היה גבעתי מבצע קודם. והוא אומר, איך, ברוך השם, היה לנו ניסים, השם עזר לנו, גם תלוי מי שואל אותו, אתה מבין? יכול להיות שגם קצין, הוא בן אדם, אם שואל אותו בן אדם דתי עם כיפה, אז הוא אומר לו, אתה מבין, הוא אומר לו, ברוך השם, אני אומר לך, השם מלא ציטוטים, השם עשה לנו ניסים, השם עוזר לנו, ואם לך גם את הדוגמאות, איך זה קרה. טוב. זאת אומרת, יש לנו מעלה יפה להתפלל להשם מהלב, דברים פשוטים שלא כתובים בסידור. בסדר? כי אין על זה מקטרגים. סעיף ו' ועוד אמר רבי נחמן, לעניין התחזקות בהתבודדות ותחינות ובקשות, כי הדיבור יש לו כוח גדול לעורר את האדם. אף על פי שנדמה לאדם שאין לו לב, תשמע, אין לי לב, הלב שלי אטום כאבן. הלב יבש כמו דיקט. אני מרגיש כלום. הדיבור זה כמו ניצוץ שיכול להדליק לך את הלב. דבר. נפשי יצאה בדברו. כשאתה מדבר, הנפש מתעוררת. אין לי לב. אז תגיד לקדוש ברוך הוא, תשמע בורא העולם, אני מרגיש יבש. וגם אין לי חשק למצוות, ואין לי חשק לתורה. פתח את הלב שלי, בורא העולם. אני רוצה להרגיש את האמת האמיתית שאתה אלוקים, ממלא את כל העולם, שאתה אמת. שאני לא אתבלבל מהעולם הזה שיש בו הרבה אלמא דשיקרא, תאיר, פתח לי את הלב, תן לי רצון. הדיבור יעורר לך את הלב, הקדוש ברוך הוא שומע את הדיבור שלך, והדיבור הזה יעורר לך את הלב שלך. זאת אומרת, אפילו שאתה מרגיש יבש, דבר עם השם. אף על פי כן ידבר הרבה דברי התעוררות ובחינות ובקשות וכיוצא, שזהו בעצמו שמדבר הוא בחינת התגלות, התעוררות, ליבו ונפשו להשם ידבר, מבחינת נפשי יצא בדברים, הפסוק הזה, נפשי יצא בדבר. פסוק מפורסם. שהדיבור בעצמו הוא התגלות הנפש והלב. ולפעמים, על ידי שידבר הרבה, אף על פי כן שיהיה בלא לב כלל, אף על פי כן בסוף יבוא רק לידי התעוררות גדול בלב ונפש. והכלל, כי הדיבור בעצמו יש לו כוח גדול. זה הרבי נחמן חוזר על זה הרבה פעמים. זה גם יסוד חשוב שאדם מרגיל את עצמו לדבר עם עצמו וגם להשם, אבל גם עם עצמו. פה הוא לדבר עם השם. אבל גם לעצמך. עם עצמך, אתה תראה שהדיבור יש לו כל לפעול על האדם עצמו. וכל שכן שאתה מדבר עם השם יתברך. נגיד אדם, בכמה ספרים כתוב לגבי האמונה, שאדם יגיד לעצמו את המשפטים של האמונה. אני מאמין באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא מעוות את כל המציאות, הוא מחיה את הכל, הוא משגיח עליי, הוא רואה אותי, הוא אוהב אותי, הוא רוצה בטובתי הנצחית. אני מאמין שהקדוש ברוך הוא כאלה ניסיונות שאני יכול לעמוד בהם. אני מאמין שאני יכול לעשות מיליון מצוות. דבר עם עצמך. ורבי נחמן פה אומר, דבר עם השם. השם יתברך. תפתח את ליבי, תן לי שכל.
אני עכשיו נמצא בתקופה של ניסיון. אני לא יודע, אני עכשיו בעבודה הזאת, החדשה שאני נמצא בעבודה הזאת. אני צריך להיות פה או לא צריך להיות פה? אני עובד נכון, לא עובד נכון. זה עבירה, זה מצווה, זה גזל, זה לא גזל. דבר עם השם, דבר איתו, הדיבור יפעל עליך. אפילו שאתה מרגיש כלום, הדיבור יפעל ויעורר את הלב שלך. אל תחכה שהלב יתעורר מעצמו. פעמים רבות הדיבור הוא מעורר את הלב בעצמו. אולי יש סכנה של טשטוש גבולות פה, של אני מדבר עם עצמי או אני מדבר עם השם, כאילו אני יוצא להתבודדות, עכשיו אני אתחיל... אז תגדיר, אתה חייב הגדרה. אתה מדבר עם עצמך, אתה אומר לעצמך, אני עכשיו מדבר עם עצמי. זה טוב גם שאתה מדבר עם עצמו, כמובן שיסתכל שלא רואים אותו. חשבו שהוא יש לו... אז זהו, היום זה טוב, יש את הפלאפון הזה, אתה מבין, יש את הדיבורים והכל, אז אי אפשר, אבל תדבר עם עצמך, זה חשוב. דיבור זה כל, אתה אומר לעצמך, אני עכשיו עושה כך וכך וזה, ועכשיו מדבר עם השם. אבל כשאתה מדבר עם השם, אתה מדבר עם השם. וגם אני מרגיש לפעמים יבש. רבי נחמן כותב ככה, לפעמים אתה בא להתבודדות, אתה בא לדבר עם השם, וזה לא חייב להיות בשדה, יכול להיות בחדר שלך. השדה בחוץ זה יותר הרגשה מרוממת, אין ספק. וגם רבי נחמן אומר שהעשבים עוזרים לך בתפילה. המלאך של העצים עוזר לאדם להתפלל, יש איזשהו... הטבע משבח את השם, אז זה עוזר לך, אבל גם במציאות הפסיכולוגית אתה נפתח, שאתה רואה בחוץ את העצים, את היופי של הבריאה, זה הלב יותר נפתח, אין ספק. וגם בלילה עוד יותר, בלילה זה עוד יותר טוב, כי בלילה לפעמים מהנוצר מרגיש שזה איזשהו פחד כזה, חושך והכל, אז עוד יותר הלב שלו נפתח, זה גם טוב. אז אתה מדבר עם השם. ואמרתי, חוץ מזה, אני אומר, לגבי לדבר עם עצמו. הדיבור זה כוח אדיר. דרך אגב, גם באהבה בין איש לאשתו. לפעמים, הדיבור מעורר את האהבה. הדיבור זה כוח לעורר גם את האהבה. בין אדם לאשתו, זה סוד גדול. המחמאות, הדיבורים של האהבה מעוררים את האהבה בלב. נפשי יצא בדברו. השיחה הבאה היא מדרגה גבוהה מאוד. לא כל אחד זוכה לה. הלוואי שנזכה להרגיש את זה פעם. אולי הם מרגישים את זה ביום כיפור, לא יודע, אולי משהו. יש כאלו שהרגישו את זה, אנשים שהרגישו את זה בחיים שלהם, לפעמים כל מיני חבר'ה שסיפרו לי שהיה להם דבר כזה. ואמר, שעיקר ההתבודדות והשיחה בינו לבין קונו בשלמות, הוא כשיפרש שיחתו, הכוונה ידבר עם השם כל כך לפני השם יתברך, עד שיהיה סמוך מאוד שתצא נשמתו חס ושלום. שכמעט יגבר, חס ושלום. עד שלא תהיה נשמתו קשורה בגופו, כי אם כחוט השערה, מעוצם צערו וגעגוע וכיסופיו להשם יתברך באמת. כמו שאמרו זיכרונם לברכה בגמרא, למדנו את זה, במסכת תענית זה מופיע. אין תפילתו של אדם נשמעת, אלא אם כן משים נפשו בכפו. והיינו כנזכר על העץ, הכוונה שהוא ממש מרגיש שהוא רוצה לצאת מהגוף. שהוא משתוקק להשם, ומרגיש את השם, מרגיש התרגשויות בגוף, מתרגש, במחשב, ממש התרגש, הגוף שלו, המהות שלו. הוא מרגיש כיסופים לקדוש ברוך הוא. הוא פה מדבר על מדרגה גבוהה שכאילו אתה כמעט יוצא מהגוף. מסופר על כמה וכמה צדיקים שהיה להם, אני לא דיברתי על כאלו דברים, דיברתי על דברים דומים לזה, שאנשים פה סיפרו לי כל מיני חבר'ה, היה להם כל מיני הערות רוחניות, שפשוט מרגישים אחרת. אבל פה מדבר על מדרגה, כמה צדיקים מסופר שממש כמעט מתו, בתוך תפילה והשתוקקות להשם, כמעט מתו. כאילו לא צריך לפחד ברגע כזה, רגע, אני לא רוצה למות, אז מה? כן, אז מסופר נגיד על הבעל שם טוב, אפילו על הרב קוק מסופר סיפור כזה, שכאילו בן אדם כמעט יוצא, כמעט מתנתק מהגוף, כמעט גובע. לא השתוקקות להשם. הבעל שם טוב הקדוש, אתה אומר מה זה, מה הכוונה? הבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, באיזושהי תפילה לתפוס אותו כאילו, שלא לעורר אותו, להחזיר אותו למציאות. השתוקקות להשם. יש סיפור על הרב קוק, שהוא לפני התפילה, לפני תפילת שחרית, התעסק בעניינים של חול. ענייני חולים, פה באחד הספרים על הרב קוק. ואז מישהו אמר לו, למה אני מתעסק בזה לפני התפילה? הוא אמר לו, אני פוחד להתפלל עכשיו, אני מתפלל עכשיו זה מסוכן, אני יכול ממש מרגיש כזאת דבקות בהשם. כמו לדוגמה, בני אהרון, נדב ואביהו.
שכתוב שהם מתו בהקריבם אש זרה לפני השם. אז מה מסבירים? למה הם מתו? לפי החסידות? היה להם השתוקקות להשם, לא רצו לחזור לגוף. השתוקקות עצומה להשם. בהקריבם אש זרה התקרבו לפני השם. שלא ציווה השם, אבל היה להם השתוקקות להשם. היה להם איזושהי דבקות. אז הם חטאו? חטאו כן, שזה לא היה, אבל גם הנקודה שם הייתה מרוב צדיקות. זהו. יש מדרגה כזאת. הם הקריבו קורבן נכון, רק לא בזמן הנכון, לא בבקשה. הקריבו קורבן נכון, אבל שהשם לא ציווה עכשיו על זה. לקחו אש, מה הם עשו? לקחו אש והקריבו אש להקריב את הקורבן, לקחו אש. אבל מה הבעיה? לפתור את ואש, והשם אמר, לא ציווה כך. יש 3 תפילות ביום. אם אני סתם דוגמה, בין לבין מחליט לשבת, כמו שאתה אומר, לעשות עם עצמי, נגיד איזה משהו, אז זה גם סוג של תפילה, כי זה מקום קורבן. לא, אבל בתפילות אין לזה סוף. שם להיכנס לקודש הקודשים עם קטורת, ויקחו נדב וראש מחתתו, ויתנו בהם אש ועשו על הקטורת ויקחו לפני השם. הם רצו להתקרב, זו פעולת קרבה להשם. ואז הם עלו למעלה. גם מסופר על בן עזאי. בן עזאי, 4 נכנסו לפרדס. להם עוליות רוחניות. אחד מהם לא חזר, בן עזאי מת. עליו הכתוב אומר, יקר בעיני השם המפתה לחסידיו. אז מסבירים שם פרשנים. היה לו כזאת השתוקקות להשם שלא רצה לחזור לגוף. זהו, די, לא רוצה. התעלה. אז אם האדם מגיע למדרגות כאלו, אשר ואשר חלקו, הלוואי שנזכה לטעום את הזה. אם נתקע לכם דבר כזה, אז אל תשכחו לא להתנתק. מה, אם אין אדם מתרגש מאוד בתפילה, בוכה וזה... לא, זה לא, אבל זה הכי טוב בעולם, שאתה מתרגש. דרך אגב, רבי נחמן אומר, אם התרגשת בתפילה, תמשיך, אל תעצור, אל תגיד, אוי, ביי, רואים אותי, תתרגש, זה טוב, חופשי, תשתחרר. וגם הוא אומר יותר מזה, אם קראת במקום מסוים, תחזור למקום. נגיד, הלכת עכשיו בדרך, פתאום היה לך איזה תפילה, בהתבודדות או בדרך, ושם התרגשת, תעמוד באותו מקום, סטופ, תמשיך שם, אל תמשיך. כי יכול להיות שבאותו מקום היה בגלגול הקודם צדיק שהתפלל, ועכשיו אתה מגיע למקום, אז זה מה שגורם לך את זה, אז תעצור שם, סטופ, תפלל משם, תמשיך, עד שזה יעבור. ככה רבי נחמן, באותו מקום תעצור. איך זה בכביש ראשי? כביש ראשי, המהירות 120, זה ברקס, עוצר, ואז באמת אתה תעלה לעולם העליון. אתה תעלה עולמות. לא שלם, אבל תעלה. הנשמה שלמה. נכון. כמבואר בדברי אבותינו זכרם לברכה, ואמרו, אין תפילתו של הנשמת אלא משים נפשו בכפו. טוב, בעצם זה הפשט, דבקות עצומה בהשם. להגיע בתפילה לדבקות בהשם. דבקות. וזה עבודה. התפילה זה עבודה רוחנית לעשות, זה עבודה חשובה. עבודה שבלב זו תפילה. תפילה זה עבודה. לבוא ולדבר. תראו, אבל זה גם עצה מאוד פשוטה גם לעשות אותה. לא צריך להיות חכם. פה זה בדיוק הפוך. כמה שאתה יותר פשוט, זה יותר טוב הסיפור. ההתבודדות. כמה שאתה יותר מורכב, אז זה פחות יהיה טוב. כמה שאתה יותר תדבר עם השם בפשטות, השם יתברך, תעזור לי בזה, תן לי פה, תודה לך על זה אבא בשמיים, אני מודה לך על זה. בוא לא נקרא בדיוק, אנחנו רבי נחמן, בוא לשם, בוא, ברסלב. הסתפות, אני חייב לעוף. בוא הסתפרת, בוא לידינו, לא אומר, בוא שלי איתנו, בוא. בסדר, אל תפרוש מן הציבור, יהיה בסדר, בוא, חופשי, בוא. איפה שם הרב? הבנו אברהם? כן, פשוט לנסות ולראות. רבותיי, התבודדות זה משהו של לנסות ולראות. לבדוק בשטח. אם יש מתבודדות ליד מקלט. בסדר. מתבודדים מרחב מוגן. הלאה. דרך אגב, לגבי המרחב מוגן הזה, באמת אולי זה הלכה שצריך ללכת למרחב מוגן. למרות שאני בבאר שבע לא כל כך רואה את הסכנה במציאות בשטח. מה קרה? לא כל כך רואה, אתה יודע, 100 טילים שנופלים בו, הסקאדים מפוצצים אותם, מה איך קוראים להם האלה? לא, היה הדבר הזה, נו. איך זה נקרא? אבל בסדר, אולי באמת זה הלכה, לא יודע מה נגיד לך. זה נראה לי מאוד נמוך. סיכוי נמוך, קטן, שבקטנים, רק ההזקה היא מבהילה. אבל שמרתם לנפשותיכם. יותר מסוכן לחצות כביש. הנה, הבן אדם הזה שנדרס, הוא יצא, היה הזקה, יצא מהאוטו, רץ לזה, נדרס מהכביש שני, בא מפה, נדרס מפה. תאמין לי, זה יותר ההזקה והלחץ עושה את הבא. וגם מה כל פעם קורה? תשמע כל פעם מה קורה, אמבולנסים, אנשים פגועי החרדה והלחץ יותר משפיע פה מאשר הפגיעה של הטיל. כל פעם הזקה, אנשים מבוגרות, התקפי לב, עניינים, זה יותר מזיק
ויוצר לחץ. כן, אבל הבית שלנו זה מרחב מוגן, יש לך גם את כל אתה לא גר הזכוכיות באשכול, ששם נופלים מלא טילים. נפל פה, מה? כמה נפל פה בחייך? נפל, היום נפל 2, אתמול נפל 3. נפל 2 ורובם התפוצצו ובשטחים רחוקים. לא, נפל ברמב"ם, נפל בי"א, נפל בנחל השען. זהו. מה עוד? זהו. כן, אבל מה איפה עוד? 3. כל המלחמה הזאת 3 בתוך העיר עצמה. זה סתם ברזל, זה מדף. אבל מה שיש בפנים זה ברגים, מסמרים. כל הברגים הם עפים 70. אתה ראית מה זה עשה לבית באשקלון? 45 מעלות באוויר, אם זה שוכב לא יפגעו לך בחיים. לא, זה עף. מה? זה מה קרה לך? זה עף לכל הכיוונים. זה עף 45 מעלות. כל הכיוונים, מכניסים שם הכל, דיבלי, מסמרים. כן. טוב, בסדר. טוב, באמת צריך לדעת מה ההלכה הבאה. ואמר, הלא כשהשם יתברך חוזר בהתבודדות, יוכל לפרש שיחתו לפני השם יתברך כאשר ידבר איש אל רעהו. וצריכים להרגיל לעצמו, שידבר עם השם יתברך כמו שמדבר עם רבו ועם חברו, כי מלוא כל הארץ כבודו, והשם יתברך נמצא בכל מקום. זו הרגשה נפלאה, רבותיי, לטעום את הטענה של ההתבודדות. אז יש פה שתי דברים, כי ידבר איש אל רבו, כמו רב גדול, כמו מלך, אבל גם כמו חברו. השם יתברך מבין את הלב שלך, זה היופי בקדוש ברוך הוא אין סוף ברוך הוא. הרי הוא ברא לך את הלב. איך אמר לי עוז מורד, שיהיה בריא, בפסוק בתהילים, בתפילה. הנוטה האוזן, הלא ישמע. מי ששם את האוזניים, הוא בעצמו שומע, נכון? מי שברא לנו את האוזן, הוא לא שומע. הנוטה האוזן, הלא ישמע. אם יוצר עין, הלא יביט. הוא ברא את העיניים, מה, הוא לא רואה? הוא ברא את הראייה, הוא לא רואה? הוא ברא את הלב, מה, הוא לא מרגיש מה יש לנו בלב? הוא ברא את המחשבות, הוא לא ידע את המחשבות שלך. אבל אתה צריך לבוא לפניו, השם יתברך. תראה, אני רוצה לעבוד אותך, אני רוצה להתקרב אליך. גם על דברים גשמיים, אתה יודע מה, אני רוצה להתחתן עם הבחורה הזאת. אני רוצה את הבחורה הזאת בורא עולם. עכשיו, אם זה בורא עולם, לא הבחורה שמתאימה לי, קורבן עליי. אבל אם מתאימה לי, אני לא יודע, אני מתפלל לך שבבקשה, אני רוצה אותה, אני אוהב אותה, היא קרה לי. דבר עם השם יתברך על בחורה שאתה רוצה להתחתן איתה. על עבודה, על המינוס בבנק, על הפלוס בבנק. בורא עולם יש יותר מדי כסף בבנק. חלק קצת לאחרים בעולם, תעזור לי, שחל קצת לאחרים, אומרים לו שנס ישראל למורד, הפריד שוקים את נס. הם אמרו שאלה שבסוריה, זה של מורד, זה חבר'ה של מורד. שערו 3 בסוריה, מחבלים, אז זה חבר'ה של מורד. פריד שוקים את נס, ככה בא לכדור, כאילו איפה זה של הרכב, אז פגעו לו שם, כאילו בא לתקרה, משהו מופרע שזה... ניסים בנפלאות. זאת אומרת, אני חייב להתקלח, אני נוסע, אבל יש גם חבר שם. אז מה שצריך לעשות זה להתרגל להתבודדות. רבותיי, להתרגל לזה. פשוט, אדם שמתרגל לזה, זה נהיה לו פשוט לדבר עם השם. אמרתי כמה שיותר פשוט, כמו נגיד הסבתות שלנו, מדברות עם השם יד על המזוזה, אז בואו, לדבר עם השם. זו מתנה נפלאה ויקרה ופשוטה. זה היופי של ברסלב, לא צריך להיות חכם גדול, לא בחור ישיבה, לא צדיק, יהודי. באשר אתה, דבר עם בורא עולם, דבר עם, יש לך אבא בשמיים, דבר איתו, תרגיל את עצמך. מה שגורם לך בסוף, הנוכחות של השם כל הזמן אצלך בראש. כל הזמן אתה חי עם השם יתברך. זה משהו נפלא. הבנו? רבותיי, אברהם יש? כן. טעמו וראו כי טוב השם, לטעום את זה ולראות את ההתבודדות. נכון שאני יודע שאני חוזר על עצמי פה הרבה פעמים, אבל לא סתם הספר הזה, הוא חוזר על הנקודות האלו, כי זה גם המשיבת נפש, שנגיע לעבוד מעט כמה שיעורים, נדלג, הוא חוזר על אותו הנקודה כל הזמן. השתפרות הנפש, כל הספר כולו, התבודדות, מעלתה, פשיטותה, חשיבותה בעיני השם, הוא חוזר על זה. משיבת נפש, תשמע קני, נפלת, אל תתייאש, משיב לך את הנפש. זה כל הספר חוזר על אותה נקודה, עוד הפעם, כי זה נקודות שחשובות. זה שתי צדדים יש בברסלב, כמה צדדים יש בברסלב, אחד הצדדים זה השתפכות הנפש ומשיבת נפש, חוזר על עצמם במיליון אופנים שונים. וסיפרו לי שאמר, שמקטון ועד גדול, אי אפשר להיות איש כשר באמת, כי אם על ידי התבודדות. והיה מזכיר כמה וכמה צדיקים מפורסמים אמיתיים בדורות שלו לפני 200 שנה, ואמר שכולם לא באו למדרגתם, כי אם על ידי התבודדות. וגם תפס איש אחד פשוט, מנכדיו של הבעל שם טוב, זכר צדיק לברכה, ואמר, גם זה, הנכד של הבעל שם טוב הזה, מפרש שיחתו בכל פעם לפני השם טוב, בבחייה גדולה, בבכי. ואמר שזרע בעל שם טוב רגילים בזה ביותר, כי מזרע דוד המלך, וכל עסקו של דוד היה עניין זה,
שהמשבר ליבו מאוד לפני השם דרך תמיד, וזהו עיקר ספר תהילים שיסד, כמבואר במקום אחר. אבל תראו איזה יופי, דווקא דוד המלך, שהוא היה מלך, הוא היה גיבור, איש מלחמה, דווקא הוא היה הכי שבור לפני השם, הכי שופך את נפשו, הכי בוכה, הכי מתחנן. זאת אומרת, אין סתירה. ספר תהילים. כן, כן. אין סתירה בין אתה איש של עשייה לבין איש של תפילה. זה לא סותר את זה. זה לא סותר. אתה יכול להיות הרמטכ"ל של צה"ל, מפקד קרבי, שכולך מלא עשייה ומלחמה ולחימה, וזה לא סותר את זה שאתה כולך מלא התבודדות, ואומר השם ברך הכל ממך, ותן לי ותעניק לי, ואתה הכל, השם ברך ותעזור לי, ורודפיי, צילני מכל אויביי, וליבי, וכו' וכו'. אין סתירה בין הדברים. כי לפעמים זה נראה לאנשים, שמע, זה או שאני מתפלל וסומך על נס, או שאני מבצע את הדברים. אדרבה. דווקא שתי הדברים יחד זה השלמות. עשייה ותפילה. תפילה ועשייה. בן אדם יכול... טוב, שכחתי, סליחה. לקרוא את התהילים, גם כן, כתוב שאדם יקרא את ספר התהילים לאט לאט, ויהיה רגיל בתהילים. אדם שיהיה לו רגילות בספר תהילים. רבי נחמן הרבה כתב, לא רק ספר תהילים, כל הספרים שיש בהם תפילות ובקשות, תהיה רגיל אליהם. כי זה משבר, זה מקרב את הלב שלך להשם יתברך. הלב מתקרב להשם יתברך. ואצל רבי נחמן זה היסוד חשוב, הכל בפשטות. בלי חכמולוגיה, פשטות ותמימות. מה אם בן אדם לא מבין דתיים שקורה? מה? צריך להבין? להבין, מאוד כדאי להבין, מאוד מאוד כדאי וחשוב לעשות יותר לאט ולהבין מה שאתה אומר, כן? זה לא קשור לפשטות. הפשטות והתמימות זה לא... כן, להבין. ושדוד המלך מדבר על אויביי וכל זה, בן אדם יכול גם לפרש שזה כאילו יצר הרע. על היצר הרע שלו, נכון, וגם אל תשכח שדוד המלך הוא היה מלך, אז תפרש את זה על אויבי ישראל, על הערבים, לא על יהודים, חס וחלילה להגיד את זה על יהודים. אבל יש איזשהו מקביל, כאילו זה, החמאס זה אויב פיזית, אבל זה אויב רוחני שכאילו אנחנו כמו שצריך וכזה. כן, כן, כן. עצם זה שבן אדם מתרגל לדבר לפני השם יתברך, פשוט רבותיי לעשות את זה, לבדוק משהו. הדברים הללו זה דברים לעשייה, זה לא משהו לרעיונות. וורטים פרשת שבוע, זה מציאות לעשות את זה. להתחיל להתבודד עם השם, בן אדם ירגיש שינוי בעצמו בתפיסת חיים והכל. ירגיש יותר קרוב להשם, יראה גם יותר עזרה, פתאום הדברים זזים ומסתדרים. הוא גם יהיה לו רוגע, קרבת השם, דבקות. הוא גם מקיים פה כמה מצוות, מצוות תפילה, גם מצוות הדבקות, גם מצוות אהבת השם, יראה מהשם, שיביתי השם, זה כמה וכמה דברים, זה מביא לך התבודדות הזאת. מכניס את הקדוש ברוך הוא לראש שלך, ללב שלך. אני חייב לקרוא את הפסקה הבאה ונעצור פה. נקרא את הפסקה הבאה, שהוא עוד פעם חוזר על זה, אבל תראו בסוף כמה דברים חשובים. ואמר שעל ידי אמירת תיקון חצות, תיקון חצות זאת אומרת, אם אתה נמצא בחצות לילה ער, יש צדיקים שהיו ממש מקפידים על זה, יש בתפילה תיקון חצות, יושב על הרצפה, אמר תיקון חצות, דבר טוב ונפלא. יושבים בתפילה, מתפללים על בית המקדש, זה כמה מזמורי תהילים וכמה דברים טובים, אדרבה. ואמר שעל ידי אמירת תיקון חצות יכולים לפרש שיחתו את כל אשר עם לבבו כמו על ידי התבודדות. כי מסתם אין אומרים על אהבה, כאילו הכוונה שתיקון חצות זה לא רק על מה שהיה עם ישראל בעבר, זה גם על מה בהווה עכשיו. בעיקר אמירת חצות הוא על מה שנעשה עכשיו עם האדם. וכשיאמר חצות בבחינה זו, יכולים למצוא כל אשר עם לבבו בתוך אמירת חצות. וכן לגבי אמירת התהילים, צריך לראות שימצא את עצמו בתוך מזמורי התהילים. ובתוך התחינות והבקשות הסליחות. ובקל, בפשיטות, בלי חוכמות, יכולים למצוא את עצמו בתוך התחינות והבקשות, בפרט בתהילים, שנאמר בשביל כל ישראל, בשביל כל אחד ואחד בפרט, ברוח הקודש. בכל אדם, כל מלחמות היצר שלו, שיש עליו וכל מה שנעשה עמו, הכל כבר הוא מפורש בתהילים, כי עיקרון נאמר למחה את היצר הרע וחילותיו הרע, מה שאמרת לי, אתה כיוונת אליו,
שהם עיקר האויבים והשונאים של האדם, שרוצים למונעו מדרך החיים ולהורידו לשאול תחתיות חס ושלום, ולא ישמור עצמו מהם. ורק על עניין המלחמה הזאת נתעסק כל ספר תהילים, כי עיקר כלל ושורש ויסוד כל העצות להתקרב להשם יתברך, הוא רק אמירת התהילים, ושאר תחינות ובקשות להתבודדות, לפרש שיחתו בינו לבין קונו, לבקש מפניו שיקרבו לעבודתו יתברך תמיד, ועל ידי זה יוכלו לצאת במלחמה. אם יהיה חזק ואמיץ מאוד, תמיד להתיר, להתפלל, להתחנן לשם יתברך, יהיה איך שיהיה, אז בוודאי ינצח המלחמה. אשרי לו, כך הבנו מדברי רבנו. זאת אומרת, רבי נחמן באמת אמר, אם תקראו ספרים של צדיקים אחרים, אתם תראו כל צדיק, רבותיי, יש לו עצה אחרת. לדוגמה, אמרתי, תקרא תניא של חב"ד, אתה לא קורא דברים כאלה. גם הוא מזכיר תהילים, אבל זה לא העצה המרכזית. העצה המרכזית של התניא, לדוגמה, תתבונן איך השם יתברך ממלא כל עלמין, סובב כל עלמין, איך המציאות זה הכל אלוקות, איך העולם דבר השם הוא מהווה כל, והקדוש ברוך הוא, העולם הגשמי הוא כלום. תתבונן להבין את האלוקות בעולם. בשכל, תתבונן דרך השכל, זה ירד ללב. רבי נחמן, אחרת. רבי נחמן אמר, אני עיקר באתי לעולם בשביל התפילה. ואיזה תפילה? הכי פשוטה. כל יהודי, זקן, מבוגר, כל אחד יכול להתחבר לזה. תתחיל עכשיו להגיד לי אלוקות, ממלא כל עלמין, ולראות את דבר השם, ואיך השם זה וזה. מאמרים נפלאים בחסידות חב"ד, עמוקים. פה רבי נחמן נותן עצה אחרת. עיקר, הוא כותב בכמה מקומות, עיקר כלי המלחמה, עיקר כלי הזין, המלחמה של היהודי, תפילה. ואני תפילה, דבר עם השם. זה יביא אותך לכל המקומות. כי באמת, התכלית שלנו לעבוד את השם, להתקרב אליו יתברך. הוא שלח אותנו לעולם הזה. הקדוש ברוך הוא ברא עולם נפלא, עם הרבה אתגרים, עם הרבה יצרים, עם הרבה טוב ורע, ועם מגמות, עולם נפלא, שדורש הרבה התמודדות. הוא שלח אותך אליו. אתה יכול לשכוח את התכלית, אתה יכול להגיד, וואלה, באתי רק בשביל העולם הזה. הנה כסף, הנה בית, שלי, אישה, ילדים, יופי, 80 שנה נגמר, עובר. צריך לזכור את התכלית. מה התכלית שלי? בשביל מה נשלחתי למשימה? המלך, הרמטכ"ל שלח אותי למשימה. משימה בעורף האויב. מה התפקיד שלי? מה התפקיד שלי במשימה? וההתבודדות מאוד תעזור לך. כי ההתבודדות היא מאפסת אותך. יש אלוקים בעולם. הוא שומע אותי, נמצא איתי. כשנבחתי, תעזור לי, קרב אותי אליך. כשאדם מרגיל את עצמו בדבר הזה, הוא יזכה למדרגות נפלאות. פשוט להתרגל ולדבר עם השם. עכשיו תראו מה הוא כותב, דלגו דקה לקטע האחרון ונעצור פה. הוא כבר מבואר זאת בדברנו, כמה פעמים, אבל כבר זה חוזר על עצמו, אך צריכים לכפול ולשנות זאת ולזכור זאת בכל יום ויום, כי יש כמה וכמה מיני חלישות ובלבולים על זה בלי שיעור, מה שאין הפה יכול לדבר והלב לחשוב. על כן צריכים לחזור על זה 1000 פעמים, שיתחזק ויתאמץ לעמוד על עומדו, להתפלל ולהתחנף להשם ברך שיקרבהו, לעבודתו יהיה שיהיה. ניסה לבבנו אל כפיים אל בשמיים, כי לא יתש השם עמום נחלתו לעזוב, חסדי השם כי לא תמנו, כי לא חלו רחמיו. אז בשיעורים הקרובים אנחנו עדיין נקרא עוד איזשהו 2-3 שיעורים פסקאות על ההתבודדות, כי כל פסקה מבליטה זה צד אחר, ואחר כך נעבור למשיבת נפש. פה הדגשנו את קריאת התהילים, שאדם נמצא את עצמו בתהילים, דיברנו על הפשיטות של ההתבודדות, ודיברנו על הנושא שאדם מגיע למדרגות בהתבודדות, שהוא ממש מרגיש השגות במדרגות רוחניות. הלוואי שנגיע למדרגת הצדיקים שרוצו כמעט להתנתק מגופה. ברוכים תהיו. ברוך.